אלון בן דוד, הגל הופך לצונמי? כמעט, הוא הולך ומתגבר. אנחנו לא מדברים עדיין על מספרים מאוד גדולים, אנחנו מדברים על כמה מאות קצינים בסך הכל בכל צהל שהודיעו שיפסיקו להתנדב, מתוכם למעלה מ-200 בחיל האוויר. הבעיה היא איפה הם מרוכזים, ביחידת השליטה המרכזית של חיל האוויר, בלב המבצעי של חיל האוויר שמנהל את הפעילות המבצעית שלו, ושם יש עזיבה שכבר מתחילה להקשות על מילוי השורות בפעילות. תסתכלו על ארבעת תתי אלופים שעוזבים את המטה המבצעי, זיו לוי, ירון רוזן, שלי גוטמן, אמנון אנדר, אנשים שהיו מפקדי בסיסים בעבר, שהיו בעלי תפקידים בכירים בחיל האוויר, והם הוכשרו לנהל לחימה באופי מסוים של לחימה, בגזרה מסוימת של לחימה. זה לא אנשים שאפשר להכין אותם אינסטנט, זה לא שאפשר להביא עכשיו סגן אלוף מפקד טייסת ולהכשיר אותו בין רגע להיות שולט בתא השליטה של חיל האוויר. והמטה המבצעי של חיל האוויר מתחיל להתקרב אל הקו האדום. עכשיו, אם נראה את המגמה הזאת נמשכת, ואני שומע על הרבה אנשים בחיל האוויר שמתלבטים, וגם המפקדים כבר מתחילים לסמן את אלה שמתלבטים, אם יצטרפו עוד עשרות אל אלה שכבר הודיעו על התייצבות, חיל האוויר יגיע אל הקו האדום והרמטכ"ל יצטרך להכריז שצה"ל מתחיל לאבד את הכשירות שלו למלחמה. من العراق اثيوبيا العراق اثيوبيا يمن اثيوبيا العراق يمن جايين من كل دول العالم وجايين ياخذوا بيوتنا بكل بساطه فلسطين وليس في كيان صهيوني. تحيا فلسطين، الله اكبر.